אם אתם נדלקים על מישהו ועל מישהו, ולא קורה שום דבר, וכבר עוברים כמה חודשים, הגיע הזמן לקבל שלעולם לא יקרה שום דבר, ולהמשיך הלאה. זאת אומרת... לא משנה מה הנסיבות? לא משנה מה הנסיבות. כל עוד לא נוצרת זוגיות פיזית, פיזית, הכוונה שהאדם פה נמצא, כאן, לא שם, לא בחדר השני, פה הוא נמצא, אז אין זוגיות. לא קיימת זוגיות. וההחלטה שלכם לבחור בזוגיות הלא קיימת גורמת לכם להיתקע. עכשיו, לא להיתקע בכך שאתם מפספסים את הגבר או מפספסות או כל זה. זה לא העניין. התקיעות מגיעה מתוך זה שאתם לא מתמודדים או מתמודדות אל מול הדבר שמולו אתם צריכים להתמודד או להתמודד בעצם. והדבר הוא, האמת היא שהיא לבד. מה שהיא צריכה להתמודד זה עם חוויית הלבדות שצריכה להגיע עכשיו. אדם שיודע לזהות לבדות, לבכות, לכאוב אותה, לעבור תהליך איתה, מהר מאוד יגיע האדם הבא. האבל יעבור ויגיע הבא בתור שיעביר אולי חוויה של זוגיות, או אולי עוד חוויה של, איך היא אמרה, הידלקות, ואז עוד פעם ידיעה של לבדות. יש תהליך מסוים שאתם צריכים לעבור.